דניס גנצ'ינורק נגד רוסיה. 91 קילו. דניס גנצ'ינורק versus רוסיה. בלרוס versus רוסיה. בלרוס רד. רוסי אוכל מכות שם. מה כתבו לך? מי? בוואטסאפ? בוואטסאפ. צילם במחשב הצרפתי, הוא הביא לי. הצלם של צרפת. מדנמרק בא אליי. And round 2. אבל קל יפה. שיחקת אותו מבחינת כאילו... רואים שיש לו אינטליגנציה כאילו מקרב. Round 1. טוב. דניס גנצ'ינורק. לאדום. Second foul. Wait, no, bravo.
and final round. Seconds out, round 2. Winner is Blue Corner from Russia. ציצי. הוא פצוע ביד, הוא אמר. זה מי שהיה אתמול. ביד ימין. בערך לראש. End of round 2. תיקו, לא תיקו. לא. הוא יחפש את המקום עכשיו. Seconds out. Final round. Россия, нас, нокаут.
לא מוצא את החור. מה? לא מוצא את החור. דני פליך, זה המשקל שלך, 91 קילו. Это сильно было, это набрало. אכלת? Да. זה עוד משקעים כבדים כזה. And the winner is red. رجال خلطة يلا هيك يلا هيك